שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים האחרונים ראינו מה זה מרחב וקטורי, ראינו מה זה תת מרחב וקטורי וראינו הרבה מאוד דוגמאות של תתי מרחבים וקטוריים. עכשיו אנחנו נרצה לפתח תיאוריות. בשביל זה בואו נזכר בכמה מושגי יסוד בתורת הקבוצות. בואו נצא לדרך. תחילה נזכר שוב בהגדרה של תת מרחב וקטורי, יש לי V מרחב וקטורי מעל F, יש לנו W תת קבוצה של V, W נקראת תת מרחב וקטורי של V, עם W מרחב וקטורי בפני עצמו, עם אותן פעולות ומעל לאותו שדה. בגלל שתתי מרחבים הן למעשה תתי קבוצות של מרחב גדול יותר, אנחנו רוצים לדבר במונחים של קבוצות, ולכן אנחנו נזכר עכשיו במושגים שקשורים לקבוצות. אז אנחנו נזכר בפעולות השונות ובסימונים שונים שאנחנו מכירים. אז הנה כמה סימונים מוכרים שאולי כבר ראינו אותם, אבל נרשום אותם בכל זאת. הסימן הזה, מין E בצורה כזו, הוא סימן שמייצג שייכות, איבר ששייך לקבוצה. למשל, 1 ו3 שייכים ל-N. N זה המספרים הטבעיים, 1 הוא טבעי, 3 הוא טבעי, אז 1 ו3 שייכים לקבוצת הטבעיים N. לעומת זאת, מינוס 3 לא שייך ל-N. כשאנחנו כותבים את הסימן שייך ומוחקים אותו, אנחנו אומרים לא שייך, כי מינוס 3 הוא לא מספר טבעי. האם אפשר גם להגיד ש-N שייך ל3? האם הקבוצה שייכת ל3? ממש לא. לי זה מזכיר דבר מאוד פשוט. מסי שייך לברצלונה. ברצלונה לא שייכת למסי. ואולי כן. זה נושא לדיון במקום אחר, לא כאן. אבל אני מקווה שהבנו את הרעיון. אז אנחנו לא אומרים שהקבוצה שייכת לאיבר, אלא האיבר שייך לקבוצה. הנה סימון נוסף. זה מאוד מזכיר את הסימון הקודם, אבל אין את הקו הזה באמצע. זה סימן של מוכל. כשאנחנו מדברים על קבוצות, קבוצה מוכלת בקבוצה אחרת. איבר שייך, קבוצה מוכלת. אנחנו מציינים שקבוצה אחת מוכלת בקבוצה אחרת. בואו נראה דוגמה. הקבוצה, הסוגריים המסולסלים מסמנים קבוצה. שימו לב, פה 1 ו3 הם איברים בודדים ולכן הם שייכים. לעומת זאת כאן, הכנסנו אותם לתוך קבוצה. הסוגריים המסולסלים מכניסים את 1 ו3 לקבוצה. זו קבוצה שבתוכה יש את 1 ו3. אז הקבוצה 1-3 מוכלת בתוך הטבעיים. 1 ו3 שייכים, הקבוצה עם האיברים 1-3 מוכלת בטבעיים. למשל, אפשר להגיד ש-Z, השלמים, לא מוכלים בטבעיים. הטבעיים מוכלים בשלמים, אבל ההפך כבר לא יהיה נכון. הסימן, כמו 0 מחוק, האות פי, או סוגריים מסולסלים ריקים לגמרי, בלי שום דבר בפנים, מסמנים את הקבוצה הריקה. הקבוצה הריקה היא פשוט קבוצה ללא איברים. תוכלו לחשוב על זה כמו שקית ריקה, שאין בה שום דבר. זו קבוצה ריקה. כדאי לשים לב שהקבוצה הריקה מוכלת בכל קבוצה אחרת A, לא משנה איפה. כלומר, הקבוצה הריקה מוכלת ב-A, שימו לב, קבוצה ריקה זה קבוצה, לכן משתמשים בסימן ההכלה ולא השייכות. הקבוצה הריקה מוכלת ב-A לכל קבוצה A, לא משנה איזה קבוצה לקחתם, הקבוצה הריקה מוכלת בתוכה. הנה פעולות שאנחנו מכירים בין קבוצות, ובואו נזכר בשלוש פעולות עיקריות שסביר להניח ראיתם כבר בעבר. אנחנו עושים את זה עכשיו בשפה פשוטה ובצורה פשוטה. עוד מעט נעשה את הכל רשמי. אז הפעולה הראשונה זה חיתוך. מה זה חיתוך? אוסף כל האיברים המשותפים בין הקבוצות. לזה אנחנו קוראים חיתוך. איך אנחנו מסמנים חיתוך? עם הסימן הזה. מזכיר לנו את האות ח'. חיתוך, ח', מזכיר. כך אפשר לזכור. איחוד. אוסף כל האיברים הנמצאים לפחות בקבוצה אחת. איך הסימון הזה? מאוד דומה למה שכאן, אבל הפוך. עכשיו תחשבו על זה.
איחוד, union, וזאת U. טוב, הנה איזושהי דרך נוחה לזכור את האיחוד. יש לנו הפרש. הפרש זה אוסף כל האיברים הנמצאים בקבוצה אחת, אבל לא נמצאים בקבוצה השנייה. איך אנחנו מסמנים הפרש? הפרש מסמנים או עם סלש או עם מינוס. אני אעדיף את הסלש, תכף תבינו למה. אז בואו נזכר שוב. חיתוך זה מזכיר לנו חטא. האיחוד מזכיר לנו U. וההפרש יהיה או סלש או מינוס. אלה הסימנים שנשתמש בהם. עכשיו אנחנו נכיר פעולה נוספת שסביר להניח לא נתקלתם בהם בעבר. סכום. מה יהיה סכום של שתי קבוצות? זה אוסף כל האיברים שמקבלים על ידי זה שמחברים איבר מקבוצה ראשונה לאיבר מהקבוצה השנייה. פשוט לחבר. כמובן שזה אומר שאנחנו חייבים לדעת לחבר ביניהם. אם לא נוכל לחבר את האיברים מקבוצה A לקבוצה B, לא נוכל להגדיר את קבוצת הסכום. חייב שיהיה מוגדר חיבור בין האיברים האלה. למשל, אם נזכר בעבר, יש לי מספרים ויש לי מטריצות. אני לא יודעת לחבר מספרים ומטריצות, אז אני לא אוכל לחבר קבוצה של מספרים עם קבוצה של מטריצות. מטריצות מסדר מסוים עם מטריצות מסדר אחר, אני לא יודעת לחבר. לא יוגדר שם חיבור. אבל אם יש לי קבוצה של מטריצות עם קבוצה של מטריצות מאותו סדר שאני יודעת לחבר, אני אוכל לדבר על קבוצת הסכום. עוד מעט נראה דוגמאות לזה. הסימון יהיה, שימו לב, פלוס. הפרש לא אומר לחסר, סכום אומר לחבר, ולכן זה קצת מבלבל. אז אני בהפרש אעדיף להשתמש בסלש, שלא תחשבו לרגע שהפרש בין קבוצות פירושו הפרש בין איברים, למרות שסכום בין קבוצות פירושו סכום, חיבור של איברים. זה קצת מבלבל, אז זהירות. בואו נראה דוגמה. הנה שתי קבוצות, A מכילה את המספרים 1, 2, 3, 4, 5, ו-B שמכילה את המספרים 2, 4, 6, 8. אנחנו לא נוכיח פה דברים בצורה רשמית, לכן נעזר בציור. הנה, לזה אנחנו קוראים דיאגרמות ון. הציור הזה בא לייצג את הקבוצה A, והציור השני, הבהיר, בצבע הכחול השני, מייצג את הקבוצה B. אנחנו נעזר בציורים בשביל לראות את המושגים שאנחנו מדברים עליהם. לא נוכיח את הדברים מבחינה מתמטית רשמית. מה יהיה A חיתוך B? זה האיברים המשותפים בין A ל-B. איזה איברים נמצאים גם ב-A וגם ב-B. אם אתם מסתכלים על הקבוצות האלה, מאוד קל לראות שהמשותף זה 2 ו-4. איפה אני רואה את זה בציור? הנה. 2 ו-4 נמצאים באזור המשותף בין A ל-B. גם ב-A וגם ב-B. A איחוד B. זה האיברים שנמצאים לפחות בקבוצה אחת. או ב-A או ב-B. ושימו לב שאנחנו כותבים כל איבר רק פעם אחת. 2 ו-4 נמצאים גם וגם. אני לא כותבת אותם פעמיים, אני כותבת אותם רק פעם אחת. הנה 2 פעם אחת והנה 4 פעם אחת. עוד מעט אנחנו נמקם את A איחוד B בציור. בינתיים בואו נראה את האזור. איפה זה נמצא? הנה. האזור האדום שמקיף את שתי הקבוצות, זה האיחוד. עכשיו ניקח את A, ההפרש בין A ל-B, A פחות B. לוקחים את A ואנחנו זורקים בעדינות את האיברים שנמצאים ב-B. אם לוקחים את A וזורקים את 2, 4, 6 ו-8, הוצאנו את 2, הוצאנו את 4, את 6 ו-8 לא צריך להוציא כי במילא הם לא היו שם, ונשאר עם האיברים 1, 3, 5. איפה הם נמצאים בציור שלנו? הנה. למעשה, אנחנו לוקחים את הקבוצה A, ואנחנו צריכים להוציא את האיברים שנמצאים גם ב-A וגם ב-B, כי מי שנמצא ב-B ולא ב-A, מראש לא צריך להוציא, ולכן אנחנו לוקחים את A וזורקים את A חיתוך B, את 2 ו-4. עכשיו שימו לב ש-B פחות A, ההפרש בין B ל-A, לא יהיה אותו דבר כמו A ל-B, כי עכשיו אני אקח מ-B את B, וממנו אני
אוציא את האיברים של A, או למעשה את האיברים המשותפים בין A ל-B. אני אקח את B ואני אוציא את האיברים המשותפים 2 ו-4. עם מה אני אשאר? נכון, עם 6 ו-8. איפה הם ממוקמים בציור? הנה. ועכשיו כשאני מסתכלת, אני רואה את האיחוד. 1, 3, 5, 2, 4, 6, 8, זה האיחוד. הוא מחולק לאיברים של A פחות B, A חיתוך B ו-B פחות A. ככה מפוזרים בתוך האיחוד האיברים של A איחוד B. אתם רואים שזה כל האיברים שרשומים פה. מה יהיה A ועוד B? אנחנו יכולים לחבר מספרים של A ו-B, כי אלה מספרים טבעיים. נשתמש בחיבור מספרים שאנחנו מכירים. אז מה יהיה A ועוד B? אנחנו צריכים לקחת איבר מ-A, איבר מ-B ולחבר. איבר מ-A, איבר מ-B ולחבר. אם אנחנו עושים את זה לרגע בצורה מסודרת, מה אנחנו מקבלים? לוקחים את 1 וצריך להוסיף אותו ל-2, 4, 6, 8. איזה איברים אנחנו מקבלים? את 3, 5, 7, 9. 3, 5, 7, 9. עכשיו ניקח את 2 ונחבר אותו ל-2, 4, 6, 8. ושימו לב, איברים שכבר כתבנו, לא נכתוב פעמיים. אז אם נחבר ל-2, 4, 6, 8 את 2, נקבל את 4, 6, 8, 10. 4, 6, 8, 10. וככה נמשיך הלאה, עד שנקבל את כל האיברים. אחד מפה ועוד אחד מפה. נקבל קבוצה גדולה. שימו לב שב-A ועוד B, לפעמים, לא תמיד, יש לנו איברים מ-A, למשל 3, איברים מהחיתוך, למשל 4, איברים מ-B, למשל 8, אבל יש גם איברים שלא היו לא ב-A ולא ב-B, כמו למשל 11, 12, 13, איברים חדשים לגמרי שנוצרו מהחיבור של השניים. כדאי גם לשים לב שבקבוצת הסכום יש איברים שאפשר לקבל בדרך אחת בלבד, למשל את 13. יש לי רק דרך אחת לקבל את 13. לקחת את 5 מ-A ועוד 8 מ-B. זהו, זו הדרך היחידה שאפשר לקבל את 13. לעומת זאת, אם אני מסתכלת עכשיו על איברים אחרים, כמו 7, אפשר לקבל בהרבה דרכים. הנה בואו תדעו. את 7 אני יכולה לקבל כ-1 ועוד 6. 1 מ-A ועוד 6 מ-B נותן 7. רגע, אפשר גם לקחת את 3 מ-A ועוד 4 מ-B, גם זה ייתן 7. ויש לי אפילו עוד דרך לעשות את זה. אני יכולה לקחת את 5 ועוד 2, עוד דרך לעשות את זה. כמובן שאת 7 נכתוב אותו רק פעם אחת, אבל לקבל אותו, יש לי הרבה מאוד דרכים לקבל אותו. עכשיו בואו נעבור להגדרות הרשמיות של הקבוצות. יש לי A ו-B, שתי קבוצות. נגדיר את הפעולות הבאות. חיתוך בין קבוצות. הסימן A חיתוך B נותן לי את הקבוצה החדשה שהיא שווה לכל ה-X'ים, כל האיברים X'ים, כך ש-X שייך ל-A וגם X שייך ל-B. X נמצא גם ב-A וגם ב-B. נעבור לאיחוד. A איחוד B, זכרו את הסימון, A איחוד B שווה כל ה-X'ים, כך ש-X שייך ל-A או X שייך ל-B. מספיק להיות באחת הקבוצות. הפרש בין קבוצות, A פחות B או A/B שווה כל ה-X'ים, כך ש-X כן נמצא ב-A וגם X לא נמצא ב-B. ואם רוצים B פחות A, אז כמובן זה כל ה-X'ים שכן נמצאים ב-B וגם לא נמצאים ב-A, לא שייכים ל-A. ובמידה ומוגדרת בין שתי הקבוצות חיבור, אז נוכל גם להגדיר חיבור. נגדיר סכום בין הקבוצות על ידי A ועוד B שווה לכל האיברים מהצורה X ועוד Y, כאשר X שייך ל-A וגם Y שייך ל-B. אנחנו צריכים לוודא שיש לנו איברים שניתן לחבר אותם. עכשיו נרצה להיזכר בתכונות. כמובן, אנחנו לא נוכיח כאן, אני רק אראה לכם את הדברים בתוך הציור שלנו. אתם, אם תרצו, תנסו לכתוב את הדברים בצורה פורמלית, אבל מה שחשוב שתזכרו את התכונות, כי אנחנו נשתמש בהם
בקורס הזה, בהמשך הדיונים שנעשה במרחבים וקטוריים ותתי מרחבים וקטוריים, שאלה קבוצות. אז הנה הציור שלנו, הנה הקבוצה A, הנה הקבוצה B, ובואו נראה את התכונות שעליהן נרצה לדבר. A חיתוך B זה אותו דבר כמו B חיתוך A. נכון, האזור המשותף הזה לא משנה את מי אמרנו קודם, את A חיתוך B או B חיתוך A. אותו דבר עם האיחוד, בסוף מתקבל אותו דבר אם נעשה A איחוד B או B איחוד A, אבל A פחות B ו-B פחות A זה כבר לא יהיה אותו דבר. A פחות B יהיה האזור הזה שכאן, ו-B פחות A ו-B פחות A יהיה האזור שנשאר לי כאן. זה כבר לא אותו דבר. לא כל פעולה בין קבוצות יש בה חוק חילוף. לא כל פעולה היא קומוטטיבית. A חיתוך B מוכל גם ב-A וגם ב-B. נכון, A חיתוך B, האזור הכחול הזה, יושב גם בתוך A, והוא יושב גם בתוך B. הוא מוכל. החיתוך זו קבוצה, הקבוצה מוכלת גם ב-A וגם ב-B. לעומת זאת, שתי הקבוצות A ו-B מוכלות ב-A איחוד B. A איחוד B כזכור זה שתי הקבוצות ביחד, A יושבת בפנים ו-B יושבת בפנים, ולכן A מוכלת באיחוד ו-B מוכלת באיחוד. זה כבר אמרנו שהקבוצה הריקה מוכלת ב-A, היא מוכלת בכל קבוצה, אבל גם A מוכלת ב-A. תחשבו על זה, כל האיברים של A שייכים ל-A, ולכן A מוכלת ב-A. זה נראה דבר מאוד פשוט, אבל חשוב לזכור את זה. כל קבוצה היא תת קבוצה של עצמה, היא מוכלת בעצמה, וגם הקבוצה הריקה מוכלת בכל קבוצה. A פחות B מוכל ב-A. אם אני לוקחת את A ומורידה את האיברים של B, מן הסתם מה שנשאר הוא תת קבוצה של A, מוכל ב-A. A פחות A זה הקבוצה הריקה. נכון, קחו את A, תמחקו, תזרקו, תוציאו את כל האיברים של A, עם מה תישארו? עם כלום. מה זה אומר להישאר עם כלום? זה בדיוק אומר להישאר עם הקבוצה הריקה. 9. אם במקרה עם A ו-B יש לי חיבור, איזשהו חיבור מוגדר, ובחיבור הזה יש חוק חילוף, כלומר x ועוד y שווה ל-y ועוד x, אז אפשר יהיה גם להגיד ש-a ועוד b שווה ל-b ועוד a. אם אני יודעת שלקחת איבר מ-a ולחבר לו איבר מ-b, בחיבור הזה יש חוק חילוף, כמו למשל חיבור מספרים, כמו למשל חיבור מטריצות, אז נוכל להגיד ש-a ועוד b או b ועוד a יוצא בסוף אותו דבר. זהו, אלה התכונות שאנחנו נרצה לזכור שקשורות לפעולות בין קבוצות. שאלה, למה יהיו שוות הפעולות אם A מוכלת ב-B? A, תת קבוצה של B. מה קורה אז? בואו נבדוק. תחילה נראה ציור. הנה B ו-A מוכלת ב-B. הנה A יושבת לה בתוך B. A היא חלק מ-B. למה זה חשוב לנו? זכרו, יהיה לנו מרחב וקטורי ויהיה לנו תת מרחב וקטורי. לכן חשוב לנו לבדוק מה קורה במקרה כזה. אז בואו נראה מה יוצא. A חיתוך B יהיה A, כי זה האיברים המשותפים בין B לבין A, כמובן שזה A, זו הקבוצה הקטנה. אם קבוצה A מוכלת בקבוצה B, החיתוך זה הקבוצה הקטנה. למה שווה A איחוד B? כמובן, כשאנחנו לוקחים את A איחוד B, כל מי שנמצא ב-A או ב-B, בסופו של דבר נמצא ב-B, ולכן האיחוד יהיה הקבוצה B. ומה יהיה ההפרש בין A ל-B? קחו את A ותוציאו ממנה את האיברים של B. מאחר שכל איבר של A נמצא ב-B, הוצאנו את הכל. אז עם מה נשארנו? עם הקבוצה הריקה. אתה שואל מה קורה כשעושים B פחות A? שאלה מעניינת. אז הנה B, בואו נזרוק בעדינות את האיברים של A. נשארנו עם הבייגלה, נכון, זה טעים, זה הבייגלה.
לקחנו את B ועשינו חור. נשארנו עם בייגלה. אתה צודק, אדולמדה. זהו חברים, סיימנו להפעם. עכשיו שאנחנו בקיאים במושגי יסוד בתורת הקבוצות, נוכל לצאת לדרך ולפתח את התיאוריה בתוך תתי המרחבים הוקטוריים. תודה רבה לכם.